יותר משלושה גופים אחראים על קביעת מחירי הפירות והירקות, ועדיין שיטת החישוב שלהם היא מסובכת ולא שקופה. בדיקה מיוחדת שאנחנו מביאים חושפת את הפערים הגדולים בין הגופים שאמורים לקבוע את המחיר לצרכן. איתם לחובר עם הפרטים. מחירי הירקות שאנחנו קונים במהלך היום ברשתות השונות מתבססים על המסחר שנערך עוד לפנות בוקר בשוק הסיטונאי בין המגדלים לבין הסיטונאים. למקום מגיעים גם סוקרים כדי לפרסם את השווי העדכני של הירקות. אבל בדיקה שנציג לפניכם הערב, שימו לב, מגלה פערים של אפילו עשרות אחוזים בין תוצאות הסקרים השונים, מה שמעמיד את מהימנותם בסימן שאלה. ההשפעה של הפער הזה היא השפעה הרסנית מבחינת הצרכן. ולמה? כיוון שאותו פער של מחירים בעצם מהווה אינדיקציה למחירים שבסיכומו של דבר אנחנו פוגשים אותם בסופר, ברשתות השיווק. שימו לב לפערים הגדולים במחירי הירקות בין סוקרי משרד החקלאות ומועצת הצמחים לבין סוקרי ירקום, חברה פרטית. הפער הממוצע הגבוה ביותר בשנה וחצי האחרונות במחירו של הפלפל האדום. על פי סקרי משרד החקלאות, מחירו גבוה ב-55% יותר ממחירו של הפלפל על פי סקרי ירקום. גם מחירה הממוצע של הבטטה עולה הכי הרבה על פי משרד החקלאות, 52% יותר מאשר על פי ירקום. מחירה של העגבנייה גם הוא רחוק מלהיות אחיד. המחיר הממוצע על פי מועצת הצמחים גבוה ב-22% מן המחיר שנתנה לירקום. יש סוקר שעושה סקירת מחירים, הוא הולך לפי זה, עושה סקירת מחירים בשוק הסיטונאי בצרפים. אז לאיזה סקר להאמין, לשלכם או לשל ירקום? אתה שואל אותי שאלה קשה. המחיר הממוצע של המלפפונים על פי משרד החקלאות גבוה ב-21% מזה של ירקום, ושל מועצת הצמחים ב-11% יותר. מחיר הבצל על פי מועצת הצמחים גבוה בממוצע ב-20% מן הערך שנתנה לו ירקום, ואילו המחיר הממוצע של תפוח אדמה על פי מועצת הצמחים גבוה ב-16% ממחירו על פי ירקום. איך יכול להיות שבאופן עקבי, לאור שנה וחצי של בדיקות שאנחנו עורכים, אנחנו רואים שיש פער, פער הזה יכול לנוע בין 10-40%, בממוצע 20% של פער, של מחירים באופן קבוע, של מחירים כלפי מעלה. התנועה לאיכות השלטון העבירה פנייה דחופה בנושא למשרד מבקר המדינה וללשכה המרכזית לסטטיסטיקה, ועד שהתבררו הפערים הבלתי מוסברים האלה בערכת מחירי הירקות, שבסופו של דבר אנחנו צורכים, ייתכן שנמשיך לשלם מחירים מנופחים ביחס לשוויים האמיתי. במועצת הצמחים אומרים בתגובה, המחירים המדווחים על ידי המועצה נוגעים רק לשתי דרגות האיכות הגבוהות של הפירות והירקות, לכן נוצר הפער. במשרד החקלאות אומרים כי צפוי שיהיו פערים שנובעים מדגימה חסרה ומפער באיכות התוצרת. אף אחד מהסקרים לא משקפת כלל המחיר.